The rift in Israel between the political leadership's push for an attack on Iran and the security establishment's opposition widened in recent weeks. Three new voices spoke out on the question of Iran in the Israeli press, throwing doubt into the motivation of those who push for an attack, namely Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu and Defense Minister Ehud Barak. The list includes Israeli Army Chief of Staff Benny Gantz, as well as his predecessor Amnon Lipkin-Shahak, former head of the Mossad Meir Dagan, and others. At the end of April, Yuval Diskin, former head of the Israeli Internal Intelligence Agency, the Shabak, spoke out against the attack as well. תראו, לציבור מייצרים פה מצג שווא בנושא האיראני. ומצג השווא בנושא האיראני, וזה מה שמטריד אותי, שנותנים, יוצרים כביכול תחושה שאם מדינת ישראל לא תפעל, אז לאיראן תהיה פצצה גרעינית, שהרבה מאוד מומחים אומרים כבר לאורך הרבה שנים שאחת התוצאות של תקיפה ישראלית באיראן יכולה להיות האצה דרמטית של תוכנית הגרעין האיראנית. The Real News spoke to renowned journalist Gideon Levy. בעצם כל הממסד הביטחוני הקודם חושב כמוהו, ויש כמה סימנים שגם הממסד הביטחוני הקיים, המכהן עכשיו, לפחות בחלקו, מאוד לא מתלהב בלשון המעטה מהתקפה על איראן. מבחינה מעשית, כל המומחים אומרים שזה לכל היותר יעכב את פיתוח הפצצה, ודאי לא ימנע אותה, ויש כאלה, כמו דיסקין, שאומר להפך, זה יכול אפילו להאיץ את פיתוח הפצצה. One of the former security leaders to speak out against an attack on Iran was Shlomo Gazit, the former head of Army Intelligence and the first head of the Israeli agency in charge of the occupied Palestinian territories. התקיפה של הקור שלנו בבגדד נתנה תאוצה אדירה לסדאם חוסיין לחדש, להמשיך ולפרוס את הפיתוח של הנשק הגרעיני אצלו לכל רוחב העירייה ובהסתר. מזלנו שהייתה מלחמת המפרץ, וזה נפסק. אבל הבוסט שאנחנו נטלנו, אני צופה לאותו בוסט כאפשרות בהחלט סבירה באיראן. מה שאמר דיסקין בהחלט מתקבל על הדעת. בשני מובנים. אחד, אין לישראל היכולת, מבחינה צבאית, באמת לבצע תקיפה שהיא תחסל את כל תשתית הגרעין האיראנית מפה עד, אני לא יודע, עד מתי. אין לנו היכולת to sustain, כלומר לחזור ולהמשיך אחרי תקיפה אחת, עוד תקיפה ועוד תקיפה ועוד תקיפה, לפי הצורך כדי לוודא שבאמת זה לא יקודם. הדבר השני הוא, איראן עד היום נזהרת ומקפידה, קודם כל היא מעולם לא אמרה שהיא מפתחת נשק גרעיני. הטענה שלה היא בדיוק הפוכה, אנחנו לא מפתחים אלא רק אנרגיה לצורכי שלום. אני לא נמנה על אלה שמאמינים לאיראן, ונדמה לי שאין כמעט מישהו בישראל שמאמין לטענה האיראנית הזו. אבל תקיפה של מתקני הגרעין האיראנים תיתן לה לגיטימציה לבוא ולומר, עכשיו אין לנו ברירה. כשתוקפים אותנו, אנחנו בהכרח נזקקים לפתח נשק גרעיני, והעולם יהיה במצב מאוד נבוך איך להגיב על זה. Immediately after he spoke out, Diskin was attacked in the press for betraying the government. אני, הבעיה שלי העיקרית בנושא הזה, שלי אין אמון בהנהגה הנוכחית של מדינת ישראל שצריכה להוביל אותנו לאירוע בסדר גודל של מלחמה עם איראן או מלחמה אזורית. ואני אומר לכם דברים אולי מאוד קשים, אני לא מאמין לא בראש הממשלה ולא בשר הביטחון. הדבר העיקרי שדיסקין אמר זה שישראל נמצאת בידי ידיים לא אחראיות. זה בעצם המסר הכי חשוב. לא מדובר באיזה פציפיסט שמתנגד להתקפה על איראן. מדובר רק באדם שחושב שלא עכשיו ולא בידיים האלה. הוא לא הביע התנגדות נחרצת להתקפה על איראן, בשום אופן לא. אני לא נותן לו יותר מדי קרדיט כי הוא עשה דברים נוראים בחיים שלו. אני בכל זאת חושב שהוא באמת בכנות מודאג. This week, the UN held its negotiations with the Iranian leadership. While they're meant to represent the six major global powers, these negotiations are seen in Israel as an American-led campaign to ramp up sanctions and avoid an Israeli attack on Iran. Last weekend, Major General Yishai Bar also spoke out in the Israeli press.
Bar was one of the army leaders in charge during the Israeli attack on Lebanon in 2006. Speaking to Haaretz, he said, "Iran is the reason I'm coming out of the closet. It is a significant threat, and the rhetoric against Israel is not unambiguous. But we should examine the whole picture to also see what's going on in Egypt and Syria. In our situation, in 2012, the main force preventing Egypt from becoming our enemy is the United States. We need the Americans. The Iranians aspire to regional hegemony and threaten primarily the Persian Gulf states. It will be an enormous strategic mistake for us to today distance ourselves from the Americans." תראי, ודאי שזה קשור לנפט. איראני, לצערי, איראן היא מעצמת נפט. אלמלא הייתה איראן מעצמה נפט, לא על זה כל משפל, כל משקל, כל השפעה, איש לא היה מתחשב במה שאיראן עושה. בדיוק כמו שהיום בעצם לאף אחד לא אכפת מה שקורה בסוריה. לסוריה אין היכולת להחזיק את הברז ולסגור את זרימת הנפט בעולם. אז ודאי שהעובדה שהיא מעצמת נפט, ולצערי הרב כמעט אי אפשר לעשות אמברגו אפקטיבי של על הנפט, אז זה ודאי רק מחזק אותם. The Israeli Air Force is seen as the main unit of the army that would lead an attack if the Israeli leadership was to order one. The Jerusalem Post reports that while the backbone of any strike package against Iran would likely be Israel's long-range strike aircraft, such as the F-16I and the F-15I, the IAF has recently upgraded some of its older aircraft, finding that they too can reach distant targets. This week, outgoing chief of the Israeli Air Force, one of the most prestigious positions in the Israeli security establishment, broke his silence on Iran as well by saying, "I think that on this specific issue, we should not talk. I say this with all the responsibility it entails. I think the public discourse on this issue is lacking the basic facts needed to make such a discussion meaningful, and I don't think this is the kind of discussion we should be having." On Sunday, the head of the International Atomic Energy Agency, Yukiya Amano, traveled to Iran. Early reports suggested he had reached a preliminary agreement with the Iranian leadership, to be revealed on Wednesday, when the six major powers meet with Iranian representatives in Baghdad. The agreement would mean Iran would allow the agency's inspectors to enter sites it previously denied them access to, arguing its only intention is to develop nuclear energy for peaceful purposes. For The Real News, I'm Leah Tarachansky in Tel Aviv.